שלום לכולכם, כיף לראות אתכם בזום. בואו נתיישב קצת לאחור. ברכיים נשארות במקום. זאת אומרת שאני לא מתיישבת מהברכיים, אלא ממפרק הירך. אוה, נייס. וול דאן, שירלי. מפה, עבור מפרק הירך, זה יכול להיות סופר מעט. גם יותר מהיר. מהירך. עם הליכה. עכשיו נמתח מאוד,
להשפיע עם האגרופים על השרירים. עוד קצת. פיסוק, קדימה, אחורה והצידה. פיסוקים גדולים. לתת לברכיים לרקוד. תנו לזרועות לצוף על גבי מים. מרפקים. עוד פעמיים, להמשיך. פעם אחרונה. ואגרופים. להשפיע. עוד עוד עוד. גם הצוואר. להגיד לא עם הראש, להגיד כן. כף יד פתוחה. תנועתיות עבור המרפקים. לפתוח ברכות. לשחרר את האצבעות של כף היד. אני מפנה מקום בארון לבגדים שלך. מפנה מקום באלבום לתמונות שלך. מפנה מקום מולו לצללים שלך. מפנה מקום בחושך. ויחד איתי להחזיק. מפנה מקום על הקר לסערות שלך. מפנה מקום בפינה לייצב את הזרועות, את השכמות. לשחרר את הכתפיים. אין עומס מיותר. אנחנו נשאר עם התנוחה הזו ורק להשפיע עם בית החזה. להניע. ולשחרר מרפקים, ידיים. לשחרר. ועם אגרופים. להרקיד את צידי הצלעות. פעם אחרונה. ובחופשיות. להישאר פה עם היציבות הזו וקצת לדחוף את כפות הידיים לכיוון הראש, את הראש לכיוון כפות הידיים. אנחנו נטייל עם הרגליים. המרפקים החוצה, לצטוף את בית החזה, לגלגל שכמות לאחור. תרגישו את ההשפעה על המרפקים. כמה חופש יש לי. רגע, עוד ארבע.
נשחרר
לתנועתיות הזריזה ונחזור על חוויה של זרימה בכפות הידיים. כן, מקסים. ללכת, להתרחק מהמסך ולהתקרב. הליכה זורמת. יופי, נדר, כן. שובבות של כפות הרגליים. לדלג אותן. לשדר אל תוך עמוד השדרה.
שלי. Thank you.
ביחד, ידע. נפתח פיסור, כפות הידיים פתוחות כלפי מעלה. אני יכולה לשחרר את המנוף בזה שאני מחברת את המרפקים אל הגוף. אם זה מרגיש לי נוח עבור הגב שלי, הידיים יכולות להיות שלוחות ארוכות, תרגישו איפה אתן. להשפיע על הברכיים, להתאגן אל תוך התפנות של הקריות, מתחת לזרתות. עכשיו כולם ביחד, מרפקים צמודים אל המותניים, אנחנו נרחיק את האגודלים לאחור כמה שאפשר ולהרפות. מעוגנת בקרקע, בתוך הפיסוק הזה. איזה תנועה הראש צריך להניע כדי שאני ארגיש טוב יותר בגב התחתון. השדרה, את הציר של האמצע, נארגן אותם ביחד. בתנועה עדינה, כן. אני מזמינה אתכם להישכב על מזרון. אנחנו נחבק את הברכיים. עם כל נשיפה
אפשר לסנכרן את הנשיפה עם התנועה. ימים שהיינו מתגלגלות על הדשא ואחר כך כל הגוף מגרד.
אבל זאת איכות תנועתית שהיא ממש ממש חשובה על השדרה, הקשר עם הקרקע, הקשר של כל חוליה וחוליה עם הגרביטציה, ההשפעה האנרגטית של להיות קרובה לרצפה, והמגע של הקרקע כנגד הגוף. לכל אלה יש השלכות על הפיזיולוגיה שלנו. אנחנו נשכב על הבטן, ברך אחת כפופה, ובאותו הצד גם המרפק כפוף, להישכב עם רגל ארוכה ומרפק ארוך, כמיטב יכולתי להתרווח אל תוך התנוחה. אני קצת מרחיקה את המרפק מהכתף, את הברך מהאגן, ועדיין שומרת על הקרבה בין הברך והמרפק. אני קצת מרחיקה את כף הרגל מהאגן וכף היד מהכתף בצד השני. להרגיש גם את האורך, גם את ההתגמשות וגם את הרפיון בו זמנית. יש מתיחה ונינוחות בו זמנית. Energy follows attention. אם אני כולי בתשומת לב למתח שקיים בגוף, או אם אני כולי בתשומת לב לנינוחות שקיימת בגוף, שתיהן קיימות כרגע, איפה האנרגיה שלי? להיות גם וגם. אנחנו נחליף צדדים. הצד שהיה מקופל עכשיו מתארך, הצד השני כפוף. כמיטב יכולתי להרפות כל מאמץ, גם מאמץ מנטלי. ובזמן שלכם להישכב שוב על הגב, והפעם לפרוס את הגוף כמו כוכב ים. ודרך הצד, תנוחה נוחה, נוחה עוברית.